אחת. שתי בעיות שיש בדיבייט שלנו היום. בעיה ראשונה זה שיש אוכלוסיות גדולות בציבור הישראלי, בחברה הישראלית, שהצרכים שלהם לא נהנים בכלל. שהם קוד ערבים, אנחנו חושבים שבין אם האוכלוסיות האלה לא מצביעות כי הן לא מרגישות שהמערכת יכולה לייצג אותם, ובין אם הן לא מצביעות כי הן פשוט נמנעות או כאיזושהי אמירה פוליטית, אנחנו חושבים שזה בסופו של דבר גורם לזה שאין להם ניצוג בכנסת, ועל כן החלטות לטובתן שיהיו באמת דברים שמסוגלים לקדם מדיניות עבורם, זה דברים שלא נעשים היום, לכן אנחנו חושבים שיש פגיעה גדולה בייצוגיות עבורם. דבר שני שאנחנו חושבים שאנחנו עונים עליו בדיבייט הזה, זה החלטות גרועות ופופוליסטיות שקורות היום, שמשפיעות על החיים של כל בן אדם ובן אדם, כאשר חברי כנסת צריכים לשמר את מעמדם בכנסת, כאשר הם צריכים להיות פופוליסטים כדי להיבחר שוב. לכן המנגנון שלנו הוא כזה, חברי כנסת ייבחרו רנדומלית מבין העם, הכנסת והח"כים בתוך הכנסת יאשרו את מינוי השרים בצורה דמוקרטית, אנחנו חושבים שהשרים יכולים להיות או מקצועיים או מהמיוצגים, אנחנו חושבים שבסופו של דבר יהיו לנו שני דברים חשובים, גם הגנה מוגברת על האנשים שנבחרים להיות ח"כים, כזה בטיחות וכאלה, כדי שלא יהיה להם סחיטה, ודבר שני, פיקוח על הנבחרים האלה שוב, כדי לראות שאין עליהם סחיטה, דברים כאלה. שימו לב שאנחנו חושבים שתפקיד הכנסת זה גם חקיקה לטווח ארוך, אבל אנחנו חושבים שתפקיד הכנסת אולי היותר חשוב, זה העבודה היומיומית הפרלמנטרית, העבודה בוועדות, להעביר החלטות משנה, לדאוג שדברים יזוזו ויתקדמו, ולעזור לאנשים בפקידות המקצועית לעשות את העבודתם. לכן שני טיעונים בנאום שלי, הראשון בקשר לאיך אנחנו משיגים ייצוגיות יותר טובה, השני איך אנחנו קובעים מדיניות יותר טובה. לפני שאני ממשיכה, יש הבהרות מאחת האופוזיציות? יופי, בואו נתחיל. למה אנחנו משיגים ייצוגיות יותר טובה? קודם כל, חוק המספרים הגדולים, נכון? זאת אומרת, אנחנו חושבים שככל שאנחנו בוחרים 120 אנשים מתוך האוכלוסייה, כנראה שנקבל ייצוג פרופורציונלי של האוכלוסיות השונות בתוך מדינת ישראל, ואם לא נקבל את זה עכשיו, בסופו של דבר אנחנו חושבים שזה משהו שיתאזן בעוד כמה שנים. זאת אומרת, בתוחלת כל אוכלוסייה בישראל מיוצגת על ידי המושן הזה. דבר שני, אנחנו חושבים שאנחנו מקבלים יותר ייצוגיות ספציפית לקהלים שיש עבורם כשל היום. אנחנו, כמו שהסברתי על הקהלים שלא מרגישים שהמערכת יכולה לעשות שינוי, אבל אנחנו חושבים שזאת לא אמונה רציונלית, אנחנו חושבים שיש הרבה אנשים שמפמפמים להם את זה, בין אם כדי להוריד את הכוח הפוליטי שלהם, בין אם כדי למנוע מהם בעצם ליצור שינוי אמיתי. לכן אנחנו חושבים שהקהלים האלה יכולים, היום מרגישים חוסר שייכות ולא מרגישים תקווה, וזה גורם להם בצורה לא רציונלית גם מראש לא להצביע. חוץ מזה, אנחנו חושבים שיש גם חסמים מובנים, כמו לדוגמת תשתיות שלא מאפשרות הצבעה ודברים כאלה, שמונעים מאנשים להגיע להצביע כבר היום. אנחנו חושבים שבעולם שאחרי המהות שלנו אנחנו מקבלים באמת ייצוגיות של כל פלח ופלח בעם בתוך הכנסת, ככל ש-120 חברים יכולים לעשות את זה. למה זה חשוב ולמה ייצוגיות של כל העם זה חשוב? כי אנחנו חושבים שכל עוד למדינה יש מונופול על כוח, שזה מה שיש לה היום, זאת אומרת, יש לה את היכולת להפעיל עלינו כוח בצורה לפרופורציונלית, לקיים ענישה נגדנו, אנחנו חושבים שזה חשוב שכל הקולות של כל האנשים יהיו מיוצגים, כי ככל שיש כוח ושהיא מפעילה עלינו את הכוח הזה ודורשת מאיתנו חובות, אנחנו חושבים שחשוב שתהיה לנו את האפשרות להשפיע על המדיניות הציבורית, ושזה ייצג את כל האנשים בצורה הכי טובה. לכן אנחנו חושבים שאנחנו מקבלים הרבה יותר ייצוגיות בעולם שבו פשוט כולם מיוצגים, כבר משהו שאנחנו מקבלים בממשלה הראשונה. בואו נדבר על למה אנחנו קובעים מדיניות יותר טובה. דבר ראשון שאני רוצה לבסס זה שמדיניות יותר טובה כנראה נקבעת על ידי א', האם זה, כן, עברה אופסטן. אם יש אנשים שלא רוצים להיות בכנסת, או קבוצות שלמות שלא רוצות להיות בכנסת, כמו נגיד נשים חרדיות שיעשו להם הרבה בעיות על זה באוכלוסייה כשהן יחזרו, הכריחו אותם, מה תעשו איתם? אנחנו חושבים שאפשר, כן, אנחנו חושבים שאנחנו כן נכריח, אוקיי. סבבה. אנחנו חושבים שזה לא יהיה, מן הסתם, אם למישהו יש סיבה אמיתית, זאת אומרת, התנכלות פרסונלית או משהו כזה, אנחנו כן ניתן להמיר את זה לאיזשהו כזה מישהו אחר, אבל אנחנו חושבים שבסך הכל אנחנו רוצים שכולם יהיו מיוצגים. נשים חרדיות לצורך עניין יכולות להתמודד עם זה, לדעתי. אוקיי, קישורים. מה שחשוב למדיניות יותר טובה זה קודם כל שיהיו קישורים יותר טובים. קודם כל אנחנו חושבים שאנשים הולכים להתייחס לדבר הזה בתור שליחות. לא כל בן אדם מקבל את היכולת לייצג את המדינה במשך בעצם 4 שנים, את היכולת לקבל כוח בתור חבר כנסת להעביר מדיניות ודברים כאלה, לכן אנחנו חושבים שכבר מראש הדרך שבה אנשים מתייחסו לזה, וזה בתור מדיניות, הזדמנות חד פעמית להעביר את הדברים שחשובים להם. אבל דבר שני, ואנחנו חושבים שיותר חשוב, אנחנו חושבים שלא רק המוטיבציה החשובה, אלא גם היכולת של אנשים אחרים לבקר אותך. אנחנו חושבים שהיום נמנעת ביקורת מחברי כנסת מהרבה מאוד סיבות. דבר ראשון, אנחנו חושבים שסיעות גדולות מונעות העברת ביקורת על חברי כנסת
בכנסת שהם חלק מהסיעות, כי הם לא רוצים שזה יתפרש בצורה פחות טובה. לכן אנחנו חושבים שכאשר מדובר בחלקים שבסופו של דבר מייצגים את כל האוכלוסייה, אין להם את ההגנה הזאת, זאת אומרת, מעצים שלהם היא הרבה יותר יזכו לביקורת. סיבה נוספת למה תהיה יותר ביקורת זה כי אף אחד לא מאמין שלאנשים האלה יש את הכישורים או את המיומנות הנדרשת כדי להיות חלק, ולכן סביר שהתקשורת תהיה הרבה פחות באדם, הרבה פחות תחשוב שיש להם איזושהי מיומנות, ולכן אנחנו חושבים שפשוט תהיה הרבה יותר ביקורת. אנחנו חושבים שהביקורת הזאת תשפיע יותר, כי אנחנו חושבים שיש להם גם יותר מה להפסיד מלחץ ציבורי, אנחנו חושבים שבסופו של דבר הם יזכרו בקהילה שלהם כשהם יפסיקו בתור האנשים שעשו מדיניות שביקרו אותם, ולכן אנחנו חושבים שזה פשוט מאוד מאוד רע. מה זה גורם? כמה אימפקטים? אחד, יותר הסתמכות על פקידות. למה? כי אני מבין שאני לא מבין מה נכון ומה לא נכון. אנחנו מבינים שאם אנחנו טועים אז זה יוצר המון בעיות. אכפת לי בסופו של דבר, ואנחנו רואים את זה כשליחות, ולכן יש לי פחות בעיה גם להודות בטעות שלי, ויש פחות גיבוי פרלמנטרי לטעויות שלי. אנחנו חושבים שכל הדברים האלה גורמים לזה שאני אסתמך יותר על אנשי המקצוע שיכולים לעזור לי. כן, אופשטיין. אם אני נבחרת לכנסת מחר ואעביר מלא תקציבים לדיבט, אולי ישראל תשנא אותי, אבל רוב החברים שלי פה, מה זה יאהבו אותי, ואני לא צריכה להיבחר מחדש, אז מה הבעיה? קודם כל אנחנו חושבים שצריך לעשות את זה קומפרטיבית. אנחנו חושבים שהבעיה היום זה שיש המון שחיתות, וזה כבר מעביר אותי לנקודה הזאת. אנחנו חושבים ששחיתות קורית בטווח ארוך. מה זה אומר? אני נשארת הרבה שנים בפוליטיקה, בתור ח"כים, אני צוברת עוד ועוד אויבים ואנשים שאני צריכה לשכנע, והדרך שאני עושה את זה בעזרת שחיתות, בעזרת להבטיח להם ג'ובים, להבטיח למקורבים. חוץ מזה, אנחנו חושבים שאפשר לתרגט אותך הרבה יותר ככל שאתה הרבה שנים בפוליטיקה, למצוא את נקודת החולשה שלך וכדומה. לכן אנחנו חושבים שכאשר אתה מתחלף כל 4 שנים, לכל הפחות יש הרבה פחות יכולת לייצר עבורך, לייצר את השחיתות הזאת. מצידי תעביר את תקציבים לליגת הדיבייט, זה לא יהיה כל כך הרבה, זה יהיה טיפה בים למול השחיתות שאנחנו חוסכים. אוקיי, למה יש פחות פופוליזם? אנחנו חושבים שהאנשים האלה לאו דווקא רוצים להיבחר שוב, ואין להם אינטרס בזה, ולכן הם מראש לא מבטיחים לציבור דברים שיכולים להיות בעייתיים. זה אומר שגם יהיה לנו יותר שיתוף פעולה, כי אף פוליטיקאי לא מבטיח לציבור שלו, אני לא יושב עם האנשים האלה והאלה, זה אומר שיש לנו יותר בריתות, זה אומר שיש לנו מדיניות ממשלה יותר אפקטיבית, כי יותר אנשים משתפים פעולה בקשר אליה, אבל דבר שני, יש לנו פשוט החלטות פחות מטומטמות שעוברות בכנסת, כי אין את ההבטחות בחירות האלה שבסופו של דבר קובלות את חברי הכנסת, שאומרות שאם הם לא יעשו את זה, המעמד שלהם ייפגע לנצח, זה אומר שההחלטות שהתקבלו יהיו החלטות שיותר חפות מפופוליזם ולכן פחות טובות. אז בגלל שאנחנו הסברנו לכם יותר שיתוף פעולה, פחות שחיתות ויותר הסתמכות על פקידות מקצועית, אנחנו קוראים לכם לתמוך. שנייה, אם אפשר. אני מודה לראשת הממשלה על נאומה, ואני שמח לקרוא לראשת האופוזיציה דברים, יהיו. שומעים אותי? כן. סיים, מגן אפי שעון. POIs בצ'אט, בבקשה. ו... רגע, נתחיל, ואני אתחיל בעוד 3, 2, 1. בנאום הזה נחשוף 3 דברים עיקריים. אחד, אני לא הולכת להסביר למה זה מקטין אמון ולגיטימציה בשיטה באופן מאוד מהותי. 2, למה לגיטימציה זה הבסיס לאמון דמוקרטי ושלטון החוק. ו3, למה גם בקייס הכי חזק של אופוזיציות, שבחרנו לכנסת אדם אידיוט עם אפס ידע, הוא עדיין יותר טוב מהאדם הרנדומלי שהם הולכים להביא לכם, אני אוכל תוכח את זה. לפני מספר ריבטלים. קודם כל, זה לא פותר את הנושא של ייצוג ערבי ומיעוטים שלא מעוניינים לקחת חלק. כי שימו לב, מי שלא רוצה להיבחר, סביר מאוד שיעשה opt-out באיזושהי דרך יצירתית, כמו שאנשים יוצאים מג'ורי דודי כל הזמן, אוקיי? אנשים יוצאו דרך לצאת מזה. יותר מזה, יש פה המון סנקציות חברתיות וסנקציות אלימות שיכולות להיות על אותם קהילות. מי שלא רוצה, מאוד סביר שלא יעשה את זה, או גם הוא יעשה את זה, הוא לא יעשה כלום והוא ישפע מאוד מהדבר הזה, מאוד סביר שהוא או לא יעשה כלום בתפקיד ואז כל the point is defeated, או שהוא פשוט כאילו יברח מזה באיזשהו אופן, ועל כן כל הייצוג הזה של אנשים שלא רוצים להיות מיוצגים פשוט לא יקרה. דבר נוסף, למה שהוא מסתמך יותר על פקידות? שימו לב לקונטרדיקשן שקורה פה. אתה לא מבין איך השיטה עובדת, כל השיטה הזאת נוצרה מצד ממשלות, כי הם אומרים שאין לגיטימציה בשיטה, אז למה שתסמוך על הפקידות שהם שיא השלטון, שהם שם 20 שנה, שהם שם שהכי מושחתים, הכי מייצגים את הממסד, למה שתסמוך על הדעה שלהם באיזשהו אופן? אבל אתה סביר שתעשה מה שאתה רואה לנכון, תיקח את העמדה הפופוליסטית שאתה מכיר והחברים שאתה מכירים, ולא תקשיב לאף פקיד, כי הפקידות הרבה יותר מושחתת. בוא נגיע לנקודה של השחיתות, כי שימו לב, איפה עיקר השחיתות? היא איפה שיש הכי הרבה כסף, בעיריות, אצל הפקידים במס הכנסה, במקומות השוליים האלה. אם אתה חבר כנסת או שר, רואים אותך בזכוכית מגדלת. פחות סביר, יש שם פחות שחיתות יחסית. תסתכלו על הראשי ממשלה והנשיאים שהיו מושחתים, זה שהם היו ראש עיר, שהם היו הפקידים האלה במס הכנסה, שהם היו במשרד.
אוקיי? שימו לב, זה אנשים בפקידות ולא אנשים שנבחרים, אוקיי? אז כאילו זה גם לא פותר את הנושא הזה, ושוב, אתם אמרתם כבר שאין אמון, למה שהם יסמכו על אותם פקידים בכל מקרה? דיברתם על ייצוג, יש הבדל בין ייצוג לטוקניזם, נכון? כי ייצוג אומר אני מייצג קהילה ואני עושה עבורה, אני הולכת להסביר לכם למה אין בתוך מערכת השיקולים, למה אין שום סיכוי שהוא יעשה בהכרח עבור הקהילה שלו, למה לא בהכרח הוא מייצג את הקהילה שלו באיזשהו אופן, ואתם סתם מנסים לתפור פה פלסטר של טוקניזם על בעיה הרבה יותר גדולה של ייצוג פוליטי. אז בואו נאפיין רגע מה שלא לא קיבלנו עד עכשיו, מי האדם הסביר שיבחר בהגרלה הזאת ומה מערכת האינטרסים שלו והשיקולים שלו. אז קודם כל, ככל נראה אין לך הבנה פוליטית או השכלה מתאימה מאוד כדי לעשות את התפקיד הזה. מה זה אומר? אתה לא מבין איך המשחק עובד, מאוד קל להסיט אותך, ואתה לא בהכרח רוצה או מעוניין בתפקיד, אוקיי? בניגוד לאדם שנגיד משקיע מיליונים וממש מנסה להיבחר, גם אם הוא אולי קצת אידיוט, הוא עדיין השקיע הרבה משאבים כדי להיות שם ולייצג את העם ולהעביר איזושהי אידיאולוגיה מסוימת. משמע, עצם זה שהוא צריך לשכנע אותך להצביע עבורו, זה איזשהו קישור מתאים בפוליטיקה, ונצל להסביר את זה יותר לעומק, אבל בוא נבין רגע מי זה הבן אדם זה. דבר נוסף, אין לו שום מחויבות לעשות עבודה טובה. למה? כי הוא לא עבד בשביל זה באיזשהו אופן, הוא לא בהכרח רוצה את זה, הוא לא השקיע מיליונים בקפיין. גם אין לו בהכרח אידיאולוגיה מאוד חזקה. אנשים שהולכים לפוליטיקה, זה שמשקיעים את חייהם בלייצג את העם ואת הציבור ואת האמונות שבהם הם מאמינים. פה זה בן אדם שלא בכך יש אידיאולוגיה חזקה, לא בכך הוא רוצה לייצג איזשהו משהו. בנוסף, אתה מקבל 40,000 שקל בחודש לשכה ברכב בלי לעשות שום דבר, אין שום קשר בין מה האינסנטיב שאתה מקבל לעבודה שאתה עושה. אז מה קורה? והאינסנטיב הכי חשוב פה, שעוד לא הזכרנו, אתה לא תיבחר שוב, ולכן אין לך שום אינטרס לעשות עבודה טובה. כי למה אנשים עושים איזושהי עבודה טובה? אחד, אידיאולוגיה שהסברנו שלא בכך יש פה, ושתיים, כי אתה רוצה להיבחר שוב. פה אין לך שום אינטרס להיבחר שוב, אתה יכול לשבת בלשכה עם הרכב שלך ב-40,000 שקל, ולא לעשות שום דבר, ולא לעבוד לטובת הציבור, אז כל האימפקטים פה בעצם נעלמים, זה האדם הסביר שיבחר, אוקיי? זה אדם, דומה לי, מן השורה, לא בכך עם ידיעות פוליטיות חזקות, לא בכך רוצה את זה, מקבל את 40,000 שקל בחודש שלו, בלי לעשות שום דבר, קל מאוד להסיט אותו, והוא לא באמת מחויב לשום דבר, אחד הדברים היחידים שנותנים לגיטימציה, זה שאני בחרתי, גם המפלגה שלי דופקת אותי, אני מאמין שהם שם בשבילי, אני יודע שהם השקיעו בשביל להיות שם, והם צריכו לשכנע אותי לעשות את זה. עצם זה, זה כישרון. אז למה זה מקטין את האמון? אתה לא צריך באמת להצדיק את ההחלטות שלך לבוחרים שלך, כי אין להם שום אינטרס לבחור בחשוב, כי הם לא יכולים לבחור בחשוב. אתה צריך להצדיק את ההחלטות שלך, אתה צריך להסביר מה אתה עושה, ויותר מזה, אתה לא בכך צריך לעשות שום דבר שישרת את העם או את הקהילה שלך באיזשהו אופן. למה לגיטימציה זה המהות של דמוקרטיה? כבר הסברתי לכם למה זה מאוד פוגע. בלגיטימציה, כי אתה צריך להצדיק שום דבר לעם שלך, ואתה לא מייצג אף אחד, אתה מייצג את עצמך די בלבד. למה זה פוגע? אין שום דבר שמחזיק שלטון, חוץ מאמון של האנשים בשיטה של השלטון הזה. אין משהו ממשי אמיתי שמחזיק שלטון, חוץ מהאמון של האמונה שלך שהשיטה הזאת היא פרית באיזשהו אופן ומייצגת אותך, גם היא דופקת אותך ארוך טווח. בסופו של דבר, מה שאנחנו רואים פה זה ערעור הרבה יותר עמוק במוסדות ובארגונים שמחזיקים דמוקרטיות. כי גם אם בדיוק שאני מקבלת החלטה, זה דופקת אותי, אני מאמינה שהדבר הזה נבחר ואני בחרתי בזה ואני מאמין בשיטה. אני מאמין שהחוקים פרים. גם אני מפסיד בכדורגל, אני מאמין שהחוקים והשופטים פרים ובגלל זה אני נותן לזה לקרות. פה אנחנו נראה הרבה יותר מרוח, הרבה יותר כעס, ובסופו של דבר אנחנו נראה הרבה פחות לגיטימציה שלטונית. אז בואו נבין רגע, לפני שאני מגיעה לטיעון האחרון שלי, מה צריך להיכנס לכנסת ולמה זה המהות לדיון? סי-ג'י. היי. כן, אנחנו לא צריכים טוקן אדם שחור, אנחנו צריכים אנשים עם עמדות שיכולים להכיל גם דברים שהמיעוט הערבי יכול להתחבר אליו, והם לא נמנעים על ידי משחקים קואליציוניים או המנגנונים האישיים של תוך מפלגתי. שני דברים בנושא הזה. אחד, אם בן אדם, רוב האנשים, אנחנו רואים את זה אפילו מערכות בחירות, מצביעים למפלגות כמו רק לא ביבי, ואני לא יודע מה אני רוצה, ואין אופוזיציה חזקה, או כל מיני מפלגות חרטה כאלה שמאוד מאוד ברור שאין להם אידיאולוגיה, כי אנשים לא מעניין אותם אידיאולוגיה. אז אם אתה רואה שהרבה מאוד מהעם, ונגיד שהבחירות מייצגות את העם באיזשהו אופן, הרבה מאוד מהעם אין לו בכך את האידיאולוגיה החזקה הזאת. כך שאתה לא בכך תמצא אנשים בתוך ההגרלה הזאת שמאוד רוצים לשרת את הציבור, כי כפי שהסברתי לכם, הם לא באמת השקיעו בזה ורצו לעשות את זה בכך. שתיים, אתה לא תמצא באמת אנשים עם אידיאולוגיה מספיק חזקה כדי לקדם איזשהו משהו באופן כללי. שלוש, כשדיברת על משמעת קואליציונית או מנגנונים כאלה, המנגנונים כאלה לא בכך נעלמים, אוקיי? שימו לב, עדיין יכול להיות שיהיו פה קואליציה וארגונים ומשחקי אינטרסים, מה שאתה נותן יותר כוח זה לפקידות, וכבר הממשלה הראשונה נתנו קונצשן, על למה הפקידות היא זאת שאנשים לא מאמינים בה יותר, אז כאילו, שוב, האימפקטים פה נשמרים לשני הצדדים. מה צריך מהכנסת? אז קודם כל,
יש הבדל בין ייצוג לטוקניזם, הסברנו לכם, אבל מה שיותר חשוב מייצוג זה לגיטימציה, זה היכולת של אדם שכנע אותך להאמין שהשיטה היא פרית באיזשהו אופן, ושהשיטה מייצגת אותך, כי שאני פחות מישהו, אני רוצה שהוא ייצג אותי, אני רוצה להאמין שזה נכון. אז מה האימפקטים שלנו ומה הסברנו לכם? אחד, גם בצד החזק של ממשלות, אנחנו מנצחים. למה? כי גם האדם האידיוט שנבחר, הוא, יש לו כישרון מדהים, הוא הצליח לשכנע אותך לבחור בו, הוא רצה את זה והוא השקיע בזה מלא כסף. בעצם זה מצדיק את היכולת שלו לייצג אותך יותר מהאדם הרנדומלי. לסיכום, הסברנו לכם, יש סיבה למה זה קורה. זה לא לגיטימציה, זה לא נותן ביטחון, אסור לתת לזה לקרות. תודה. מודה לראשת האופוזיציה נעומה, אני שמח לקרוא לסגן ראש הממשלה לעשות דברים, מישהו? ראש הממשלה החליפי? מיד, אתה שומע אותי? כן. מדהים. cool. Okay, so אני אתחיל בעוד שלוש. אני אתחיל בעוד שלוש, שתיים, אחת. צד אופוזיציה רוצה להגיד שהמערכת שלנו יותר טובה, ברמה שחצי מהמפלגות הם מואשמים בשחיתות, עם אנשים שמואשמים בשחיתות, ברמה שחצי השני של המפלגות הם או לא אומרים שום דבר ולא עושים שום מדיניות בגלל שהם מפחדים להכעיס את הבוחרים כדי שהם לא ייבחרו לפעם הבאה, או שהם עושים דברים קיצוניים כי הם יודעים שלמי שמצביע להם אין אלטרנטיבה אחרת, הם מנסים לשכנע אותנו שזה יותר טוב למישהו, הם מנסים לשכנע אותנו שהם ייצג איכשהו יותר את העם, אבל הם טועים, וזה מה שאני הולך להראות. אז קצת מה שאני חושב בנאום שלי, בעיקר קצת סדר במה שהיא עשתה, קצת אימפקטינג לזה, ולהסביר למה זה מאוד מאוד חשוב. ולפני זה ריבטלים לאופ אחת, עוד נקודה אחת ששואלים אותנו מה קורה עם אנשים שלא רוצים לקבל ייצוג, מה זה? אני חושב שכמו שאופ אחת אמרו, כנראה שבמקרים קיצוניים, אנשים יצאו מהדבר הזה, אם באמת אין להם שום רצון, אני חושב שרוב הקהילות, רוב הקהילות, יפעילו לחץ מסוים על אנשים ללכת לשם, כן? אני חושב שלקהילה הערבית, הם רוצים שמישהו מעצם יצא אותם, הם רוצים את זה, יש להם את האופציה, הם כבר נבחרו בעגלה, למה לא? כן, אנחנו חושב שרוב האנשים הולכים לעשות זה, אני לא חושב שהלחץ שהם מדברים כל כך נדיר. אם הוא קורה, אז זה כנראה במקרים שזה איך סבבה. אף אחד לא מקרקפים. סבבה, אז מה עוד פחת אומרים? הראשון זה סביר שתעשה מה שאתה חושב, מה שאתה חושב נכון, ולא בטוח זה טוב. אחד, למה? כן? לא התמודדו מילה אחת מניתוח שלי על למה, שאומר למה, חי, יש לך מלא לחץ מהתקשורת, מלא לחץ מחברים שלך, מלא לחץ שאתה כאילו לא רוצה שתיזכר בתור בן אדם רע עם ה... תחושה של השליחות שאתה נבחרת להוביל את מדינת ישראל, זה כנראה משהו שאנשים יחסית לוקחים ברצינות, ושוב, זה למה גם אנשים שנבחרים למושבעים, הם אשכרה משקיעים המון זמן בדיונים שם, והמון זמן מחשבות, למרות שהם יכולים להחליט בשנייה טוב, אנחנו עושים את הדיון בו, כאילו, כן, כן, השם, לא, לא, לא השם, דברים כאלה, אבל זה לא קורה, בגלל שאנשים מרגישים את תחושה של השליחות, וכי יש להם לחץ ציבורי לעשות את ההחלטה הנכונה, אז שתיים, אבל... אז כמו שהיא אמרה, היא פשוט יותר סביר שהם יסמכו על הדעות של פקידות, שזה אנשים עם הרבה ניסיון כמו שאומרים, וסביר להניח שהם יעשו את זה באופן יותר מוצלח. לעומת זאת, כשאתם מדברים על פוליטיקאים אצלכם, הרי ברור שהם מסתמכים על עצמם בהמון המקרים. למה? כי הם לא חושבים בהכרח, כמו שאמרתם, מה טוב למדינת ישראל, כן? מה שהם חושבים זה איך אני נבחר לפעם באחר. לפעמים הדברים האלה מיוצגים ביחד אוקיי. אבל ברוב המקרים פשוט לא, כן? כי אתה רוצה למצב את עצמך נגד מפלגה אחרת, אז לא הגיוני ששתכן תקדמו את הדבר הכי טוב, אז לכן אתה חייב להתנגד למדיניות שלך גם אם היא מדיניות מוצלחת. בגלל שאתה רוצה בתוך המפלגה שלך להיות הכי משפיע, כדי שבפריימריז הבאים אתה תעלה עוד ועוד מקומות, מה שגורם לך לקדם מדיניות קיצונית סתם כדי להתבלט ולא בשביל שום מצב. אני חושב שהדברים האלה פשוט לא קורים כשאין לך את האינטרסים הבאים להיבחר שוב ושוב, אני חושב שזה אחלה של דבר, אני חושב שאנשים סומכים לבד עצמם. דבר שני שאומרים לו, השכלה פוליטית, כן?
לא חושב שזה כזה קריטי, כן? ברגע שהם מסתמכים על הפקידות המקצועית, ברגע שהם מסתמכים על אנשים שנבחרים עם קריטריונים מסוימים להיות שר האוצר, נגיד דוקטור לכלכלה, אני חושב שברוב המקרים זה פשוט יותר טוב מהאלטרנטיבה, אני חושב שכמו שהסברתי, אצלם לא תמיד מסתמכים, ואני אדבר בנאום שלי קצת יותר על איך משיגים את ההשכלה הפוליטית הזאת, אבל צריך להבין, רוב ההשכלה הפוליטית זה נטו איך לשכנע אנשים, רוב ההשכלה הפוליטית זה נטו איך לשכנע בעלי ממון לתת לי כסף כדי להיבחר עליה, אני לא חושב שזה משהו שהם הוכיחו שהוא טוב. סבבה, והדבר האחרון שאמרו, אתה לא יכול להיבחר כי אין לך אינטרס, אתה לא יכול לעשות דברים טובים כי אין לך אינטרס להיבחר. אנחנו כבר הסברנו לכם את הלחץ שיש לך לעשות דברים טובים, הסברנו לכם את הביקור. אני חושב שלרוב האנשים, התדמית האישית שלהם, זה אחד הדברים שיותר חשובים להם בעולם. אנחנו חושבים שבניגוד לכאילו דברים סופר סקטוריאליים, כמו שהדר אמרה על ליגת הדיבי, רוב האנשים יכולים להצדיק לחברים שלהם, אני רוצה לעשות משהו שהוא לטובת מדינת ישראל, זה איזו שליחות גדולה, אני לא הולך לתעדף את הקבוצה הקטנה מאוד שלנו. אני חושב שבדברים שהם קצת יותר רחבים, כמו לדוגמה החברה הערבית או החברה הבדואית, אנשים יש להם סיבות מוצדקות לתעדף את הקבוצה שלהם, אני חושב שזה מה שנקרא, הרבה פעמים האינטרס שלהם לא להיבחר שוב, והידיעה שאין להם אפשרות לתקן את המעשה, מובילה לדברים יותר טובים. אז סך הכל, והדבר האחרון שאומרים זה, אין לי אמון כי אני בחרתי, שרוב, במצב שזה 60% אחוז הצבעה בחברה מסוימות, זה יורד אפילו פחות מ-50 האלה, לא שאנשים באמת מרגישים מיוצגים גם היום. אני חושב שברגע שהם רואים מישהו מהקבוצה שלהם, ברגע שהם רואים מישהו שדומה להם, או עם דעות שדומות להם, שנמצא בפוליטיקה, שכמו שיהיה להסביר, אז קורא יותר אצלם, אני חושב שהם מרגישים מספיק מיוצגים, או אפילו יותר מיוצגים אצלם. סבבה, אז לפני שאני אמשיך בית ראשון. כן. עצם לשכנע נותן אמון שהאדם הנכון מייצג אותי, זה הבסיס, זה הסיבה שהם לא לוקחים שוחד כי הם רוצים את אמון הציבור, פה אין שום מנגנון שמונע את זה. אבל רוב האנשים לא משתכנעים מזה, כן? רוב האנשים בוחרים כי הם יכולים שאת יותר, שאת פחות גרועה מהבן אדם השני שהוא ממש גרוע, כן? עכשיו בוא נדבר על איך הפוליטיקאים עולים, כן? איך נראים קמפיינים היום, כי זה לא רק הבטחות הבחירות שקובלות את הפוליטיקאים, כן? זה גם הרצון להתבלט והרצון שיבחרו בחשוב, זה קובל את הפוליטיקאים לעשות מדיניות שהיא פשוט לא טובה. איך זה נראה? זה נראה שאני לא יכול לשתף פעולה עם מישהו מהצד השני, סתם כי אני לא רוצה שאחרי זה יציגו אותי בקמפיין הבא שאני ביחד. זה נראה שאני בוחר משהו שהוא מדיניות, רק בגלל שאני יודע שהם מצביעים, שגם ככה מצביעים, לדוגמה חברה ערבית, אין להם אופציה להצביע למישהו אחר, ולכן אני יכול לקדר, לעשות מדיניות שממריצה הצבעה אצל הפלג הקיצוני, אבל היא לא תשפיע את הצבעה אצל הפלג המתון. מה זה אומר? זה אומר שסך הכל, התמריצים שנותנים לאנשים את היכולת הקיימות הם פשוט גורמים להם לעשות החלטות שהן לא טובות לרובה. אני חושב שאצלנו אנחנו קיימים החלטות יותר טובות וייצוגיות יותר טובות בשתי רמות. אחד, ברמה של ייצוגיות. נותנים שיש קבוצות, כמו שיהיה לסגר, שלא מקבלות ייצוגיות בכלל. זאת אומרת, לא יהיה נציג בדואי בממשלה, לא משנה כמה נגיע, או אם יהיה אחד. שאצלנו, פעם בכמה שנים, יש נציג בדואי שהוא לא מחויב לאיזה מפלגה. מישהו יכול לקדם מדיניות שטובה לחברה הבדואית. יכול להיות זה לא יקרה כל בחירות, אבל זה יקרה פעם בשתיים, שלוש בחירות. נראה לי זה מספיק. הרבה פעמים החלטות גדולות כאלה, והיכולת לשכנע את החברים שלה שלא סומכים יותר על הדעה של עצמם, ורוצים באמת לעשות מה שטוב לנו, היא הרבה פעמים יוצרת דברים יותר טובים. אנחנו חושבים שזו אוכלוסייה שהיא פשוט הכי חשובה בדיבייט, כי בדרך כלל המצב שלהם הכי גרוע אצלנו, ואין להם שום יכולת אחרת דרך כסף או דרך ייצוגיות בצורה אחרת לקדם את עצמם. אני חושב שהם הכי חשובים. הדבר השני, על החלטות יותר טובות. כן, כן, אני חושב שאצלנו, מהמנגנונים שהסברנו, שהרבה יותר מסתמכים על פקידות, והרבה יותר יש יכולת לשתף פעולה ודברים כאלה, אני חושב שאנחנו קוראים החלטות שמייצגות יותר את רצון רוב העם, ולא ניסיון להילחם בין שאר, בין מפלגות עם דעות יחסית דומות, על מי מצליח לשכנע שהשני יותר גרוע. בצורה הזאת אנחנו רואים גם יותר ייצוגיות להחלטות שיותר משרתות את רוב העם, במקום סתם דברים פופוליסטיים, כמו, לא יודע, חוק החרם, או חוק הלאום, שלא באמת עושים בהם, אבל נועדו רק כדי להרגיז וליצור חוסר שיתוף פעולה בה. קורא לכם, תמוך, תודה. אני מודה לראש הממשלה החליפי, נאומו, ואני שמח לקרוא לסכן יושבות האופוזיציה, את הדברים, נגיד. אוקיי, טוב, אני אשמח ל-POI בכאילו די החיצה הזאת של ה-raise hand, ואז אני אקרא כאילו בשם שכתוב שם, ואם אני ממש לא עונה לכם, אז תנופפו באגרסיביות בעיניי. ואני אתחיל עוד 3, 2, 1. טוב, למעשה הקייסים של ממשלה ראשונה קצת קורסים תחת עצמם לפי הדברים שמנסים להזיג אותם. בוא נסביר למה. בעצם הדבר שהם אומרים
הוא. שהדבר שהכי חשוב לנו עכשיו כאן, זה לייצר באופן איכותי את הקבוצות המוחלשות שכרגע לא מוצאות את עצמן, שכרגע לא מצביעות מסיבות אלו ואחרות, ואנחנו רוצים לשים אותן בכנסת. כמו שכבר אמרנו, כאילו, אנשים שלא ירצו לעשות עבודה טובה בכנסת, ימצאו דרך. כאילו, אין באמת דרך טובה לגרום לבן אדם להצביע לפי מה שהלב שלו חושב, אם הוא מאמין שהמערכת מושחדת ושזה כנסת עצמה כולה. עם מקום לא טוב, ושהוא לא מוצא לגיטימיות במדינת ישראל, אז הוא ימצא דרך, הרי אנחנו לא, קשה לנו להאמין שגם יוכלו להכריח את האנשים להיות בעצבות עצמן, כמו שחברי כנסת היום לא חייבים להיות בעצבות עצמן. לכן, נשים את כל זה בצד. עכשיו, מעבר לזה, הם אומרים לנו שמה שהכנסת הזאת תהיה יותר קשובה לרצון העם. אבל תחת זה, הם אומרים שאנשים האלו יהיו ממש, כאילו, ההחלטות שהן התבצעו לפי הפקידות. בעצם יש לנו כאן כאילו קלאש מאוד רציני בין הגיון שלהם אומרים. האנשים האלו אמורים לייצג את רצון העם, אבל יחד עם זאת, מפאת חוסר הניסיון שלהם, הם יאלצו להקשיב לפקידים, שהפקידים זו מערכת שהיא מאוד כאילו שהיא מאוד אוטוקרטית, כן, שדי ממנה בסופו של דבר את עצמה, ואין מינויים כאילו משמעותיים שיבצעו על ידי האנשים, כי אנשים לא מבינים. אנשים מקשיבים לפקידות, הפקידות אומר להם מה לעשות, והם ממשיכים למנה כאן עוד אנשים. אז נוצר לנו כאן גוש שהוא דה פקטו כאילו סוג של ממשלת צללים, שמקבלת חותמת גומי מ-120 איש שלא מבינים שום דבר מהחיים שלהם, כי ליטרלי פשוט אספנו אותם מהרחוב, כן? זה לא יכול להיות כאילו, יותר מזה, ולזה אנחנו קוראים רצון העם. האלטרנטיבה היא בן אדם שיש לו ניסיון פוליטי, כן? שבא לייצג עמדות מסוימות, וצריך להילחם בפקידים כאילו מדי פעם כדי להצג בדיוק את העמדות האלו. הרי הנחה, יש כאן כאילו הנחה מסוימת שפקידים מבינים הכל. פקידים יש להם ידע טכני מאוד רחב, יחד עם זאת, יש להם הרבה פעמים ידע, דעות מסוימות שהן אישיות, שאנחנו לא בהכרח מוסכמות על ידי כל העם כולו, ובדיוק בשביל זה אנחנו לא נמצאים נמצאים בטכנוקרטיה, אנחנו רוצים שכאן יהיה כאן ייצוג דמוקרטי. לו הם היו רוצים טכנוקרטיה, אז היו מוותרים על כל התהליך הדבילי הזה של לבחור 120 חברי כנסת שלא יעשו כלום מהרחוב, והיינו ישירות הולכים למצב הטכנוקרטי בזה. אבל לא, המטרה שלהם כאן היא ליצור ייצוג. המטרה שלהם שיהיו כאן אנשים שילחמו עבור הדעות שלהם, והמצב הזה קורה אך ורק בצד שלנו של הדיבייט הזה. עכשיו, בואו נעשה עכשיו דיבטל מאוד קצינת, גם אם אנחנו מאמינים לזה שאנשים מונעים מתוך שליחות ושהם ירצו את ההזמנות הזאת, קודם כל, לא באמת, כן, הרי שליחות יכולה, אולי בג'ורי דוטי אנשים, אנחנו רואים זה אנשים מתחמקים, אולי זה שאתה כאילו, ומי שבסוף נשאר שם זה, אולי עושים את העבודה שלהם מדי פעם, שאת השליחות לא מחזיקה אותך 4 שנים בעבודה המשרדית מהגעת, שלא אומרת לך שום דבר ואתה לא מבין שום דבר. נגיד שאנחנו זורמים איתכם לחלוטין, שכל האנשים האלו מונעים לחלוטין משליחות, שפתאום הם נבחרו על ידי אלוהי הסטטיסטיקה ויצאו עכשיו לחברי הכנסת האלו. עלה, זה שיש להם, את התחושת שליחות הזאת לא מתורגם בהכרח ליכולת עבודה אפקטיבית. אני אקח את, כאילו, עדיפות ממשלה שנייה, אז אם יש לכם, אני סורי, אני מניח. לא בהכרח מתורגם לעבודה טובה. מדובר באנשים שלא מבינים עניין. כן, מדובר באנשים שלא יכולים בהכרח לתרגם את המעשים שלהם בדברים האלו. עכשיו, בגלל שמדובר באנשים שלא מבינים עניין, הם חשופים הרבה יותר למניפולציה. הם חשופים למניפולציה של תאגידים מסוימים שיראו להם צד מסוים, שגם אם לחלוטין האנשים מאמינים בשליחות שלהם, התאגידים יוכלו לנצל את זה ולגרום להם לחשוב שהדברים שהם עושים, הם מחזקים את העמדה שלהם בלי להתייחס לשאר הדברים שיש כאן. עכשיו, מדובר כאן, דיברו כאן על גם לחץ מהתקשורת, כן? בחיים שלנו, אנחנו לא רואים, הלחץ לתקשורת תופס אך ורק כלפי פוליטיקאים שהם במשחק הרבה מאוד זמן. אני בחיים שלי לא שמעתי בחדשות, וכאילו אני עוקב החדשות בתור המתכה לשעבר, זה לא דבר שאף אחד לא יודע מי זאת החברת כנסת מספר 5 ברשימה של ליברמן, כן? זה, אנחנו לא מבקרים באמת חברי כנסת, אנחנו מבקרים פוליטיקאים מרכזיים שאנחנו יכולים להצמיד אליהם פרצופים. אין מספיק, אדם הממוצע לא רואה מספיק חדשות כדי לקבל ביקורת על 120 אנשים, אנחנו לא יודעים. כאילו אדם הממוצע לא יודע מי הם 120 חברי הכנסת, הוא יודע מי זה ביבי, יודע מי זה עיר לפיד, יודע מי זה גנץ. אז שם זה, כאילו, שם נגמר היכולת שלנו כתור ציבור לבקר את את כל הדברים האלו. ועכשיו, מדובר מלחץ לתקשורת. למה אתם מניחים שלחץ מהתקשורת זה דבר טוב? האדם הממוצע לא בהכרח כאילו רגיל להתמודד עם מסעות הכפשה מכל מיני ערוצי פרופוגנדה שיש להם אג'נדה משל עצמם. האדם הממוצע יכול לקפול ככה את הלחץ. אני אקח את אסף? אומרים אסף. רוב הניהול היומיומי יהיה די דומה. כל דבר שלו שאלה של מה החזון, גם ככה נופל על השם מקצוע. אנחנו אומרים שהלגיטימציה היחידה שאפשר לתת להפעיל את הכוח של המדינה זה לאדם מתוכן, בדיוק כמו בשיטת המושבעים.
אוקיי, קודם כל אנחנו לא מסכימים שהניהול היומיומי יהיה דבר כזה שישאר בדיוק אותו דבר, כי זה לא באמת ידי הפקידים. הרי חלוקת התקציבים בין פריפריה למרכז זה דבר שהוא לא נמצא בידי הפקידים. הפקידים אולי הם אלו שפיזית מעבירים כל התקציבים עצמם, אבל ההחלטה של חלוקת התקציב היא דבר שמתבצע על ידי הכנסת, וזה לא דבר שאנחנו מסכימים איתו. עכשיו, האדם מתוך עצמנו, העם, אנחנו לא מסכימים בלגיטימציה הזאת, אנחנו מסכימים שהמערכת שבה אנחנו, האדם בוחר מי ייצג אותו, והרי כולנו בסופו של דבר בוחרים מי ייצג אותנו מתוך ענווה שלנו, של אנחנו לא באמת מספיקים, מבינים את העניין, אנחנו לא באמת יודעים מספיק, יש לנו פשוט ידע כללי כלשהו שבערך מה אנחנו רוצים, אנחנו באמת יודעים ממש רק בערך מה אנחנו רוצים. עכשיו, רוצה לדבר שנייה על שותפות, איך אנחנו בעצם, הדבר הזה פוגע במיעוטים. למעשה, למיעוטים היום בכנסת, אני לא כך, למיעוטים היום בכנסת, יש יכולת ליצור מערכות יחסים ארוכות טווח עם חברי כנסת מסוימים. אנחנו רואים את זה בשותפויות בין חרדים לליכוד, שהם סך הכל לא ממש יושבים אחד עם השני אידיאולוגית, כן? אבל בכל זאת החרדים מצליחים להציג כוח הרבה יותר גדול ממה כאילו יותר גדול באמת להציג את עצמם ואת העקרונות שלהם, וזה דבר שהוא, בגלל שיש להם מערכת אמונים ארוכת טווח, כי הליכוד יודעים שאם הם, חברי כנסת בליכוד יודעים שהם ילכו נגד החרדים, שהם משתתפים איתם פעולה כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, אז הם לא ישבו איתם בכנסת הבאה, וכולם, והם יפסידו את הסקטור המאוד משמעותי הזה. אם אנחנו בוחרים אנשי, אדם רנדומלי, כנראה מצביע ליכוד, כנראה בעד גיוס חרדים. זה לא איזו עמדה שהיא מאוד חשובה לחרדים, אבל כנראה לא חשובה כל כך למצביע ליכוד, ומוכנים להתפשר לבית, ומוכנים להתפשר שם. ברגע שאנחנו מבטרים את זה והופכים את כל ההצבעה הזאת ללהיות דבר שהוא קורה במיידי, אז חברי הכנסת האלו, מי שמצאים מסקטורים שוליים באוכלוסייה, מאבדים את כל הכוח שלהם, אין להם את היכולת באמת להשיג את הערכים שלהם. אנחנו מאבדים את כל העניין של ה-intensity of preference, נגמר לי הזמן, תצביעו לי. אני מודה לסגן יושב ראש האופוזיציה נאומו, ואני שמח לקרוא לחברת הממשלה, חבר הממשלה, תעשו דברים, יריב. חבר, חבר. שומעים אותי טוב? כן. אחלה, יאללה. 3, 2, 1, לתקוף. תראו, נראה פיקטיבי, ואני חושב שכל חדר אומר את זה, לממשלה יש המון סמכויות על הפרט. דווקא בגלל שיש לממשלה כל כך הרבה סמכויות על הפרט, החיים שלו, החירויות שלו, מה אני הולך, איך להשפיע עליו, יש שני דברים שמאוד מאוד קריטיים בדיבייט הזה, ובחיים של הפרט. אנחנו חייבים לוודא שיש לגיטימציה כמה שיותר רחבה על, של הממשלה, על ההחלטות שהוא תיתן על הפרט, ואנחנו צריכים שיהיה כמה שיותר אמון של הפרט במבחרי הציבור, על מנת הוא ימשיך ויקיים את ההחלטות האלה. בגלל זה אני חושב שרנדומליזציה יש פה השפעה מאוד מאוד קריטית, דווקא בגלל שזה מייצר את אותו עולם של משחק מושפעים כמו שעלה עד עכשיו, כי דווקא מי שמחר נותן את ההחלטות הוא ה-everyday Joe, הבן אדם לא היה צריך מה שנקרא להתחנף למצביעים כדי להגיע למקום שלו, לא היה צריך לעשות הסכם קואליציוני כדי להגיע למקום מקום, ודווקא המקום הזה מקום שתי דברים. א', ממשלה שמובילה עם הרבה יותר רגיטימציה ובאמת הצדקה להיות במקום שלה, ב', ממשלה שמסוגלת את ההחלטות הרבה יותר טובות. שלוש נקודות ריבת לפני שנכנס לזה, א', אנחנו חושבים שבכל הרעיון שהאופוזיציה באה ואומרת לנו שכאילו אין לך אינטרס לעבוד טוב, תראו, אני חושב שכולנו מכירים את הסיפור על הבחור שזכה בלוטו, בזבז הכל וכולנו ראינו איך הוא נדפק. הסיפור הוא ברמה נורא נורא פשוטה, אם היה לך את הסיכוי להיות האחד למיליון או אחד לשישה מיליון, שיצא להיות זה שהוביל את ישראל ולהיות עכשיו חבר כנסת ואתה ויתרת על זה, אתה לא תקבל את השליפות שלך עם אמא שלך ביום שאחרי, כי כולם מכירים אותך, כולם מזכירים אותך, ורק המחשבה שאתה תהיה אחד שנסחר ושאם זרק את התפקיד שלו בשביל כסף וזה בשביל היום שאחרי, רק זה נשמע לנו שתהיה המחשבה שאתה לא... שיגידו שהיית גרוע, נותן לך אינטרס כלשהו לעבוד. ב', הם אומרים שכאילו הם רוצים עם פוליטיקאים שיש להם ידע במשחק הפוליטי. שימו לב שתי דברים מאוד מאוד קריטיים פה. א', זה שיש להם ידע במשחק הפוליטי לא אומר שהם יודעים לקבל החלטות טובות ולנהל דברים טובים, אוקיי? זה שיאיר לפיד הוא פוליטיקאי מאוד מאוד טוב כי הוא יודע להגיע לאן שהוא רוצה, לא אומר שבהכרח הוא יודע לעשות החלטות כלכליות יותר טוב ממני או מכל אחד אחר בחדר, אוקיי? אנחנו חושבים שבשני העולמות ה-everyday, הבחור שמי שנבחר כי הוא כנראה מציע על אותם דברים, ושניהם יש אותו שאיפה ארוכת טווח שהם רוצים לעשות. ב', נראה לנו שרוב הידע הפוליטי גם לא משרת את הדברים האלה ביום-יום, נשמע לנו שרוב הידע הפוליטי של הנתיב זה יותר כזה, איך לעשות עסקאות ואיך לקדם דברים ששומרים על הכיסא שלהם ומבטיחים שנשארים במקום הרבה יותר טוב יום אחר, לא נראה לנו שזה בדיוק הידע שהאופוזיציה הראשונה הייתה רוצה שנדגיד שזה הדבר הכי חשוב שנבחר ציבור שלו. שלוש, אנחנו חושבים שכבר היום משחק הפוליטי מניח שכל אדם יכול להצביע, כי כל אדם יכול לקבל החלטה של מה הוא רוצה שיהיה ביום שאחרי, אוקיי? גם אם זה הדבר העיקרי שעוברים את האנשים לתפקיד הזה, סביר להניח שהם יגידו לבירוקרטים מה הם רוצים לעשות ומה החזון שלהם, ולכן נראה שבשני העולמות את מי שרוצה. בואו ניגש לנקודות שלנו. גם אנחנו חושבים שהדרך הרנדומליזציה של חברי כנסת יכולה להצביע
מספיק את היכולת של המדינה לקבוע לפרטים, וגם על הדרך לייצר יותר אמון. שימו לב שכרגע הדרך עדיין להיות נבחר ציבור דורש המון מחסמים להתגבר עליהם. מאיזה חסמים כמו חסמים כלכליים או דברים בסגנון הזה, אתה גם צריך להיות מבייס שיקדם אותך, אתה צריך לבוא כנראה איזה מישהו ממפלגה כבר קיימת שיקדם אותך, כי מפלגות אחרות לא בדיוק ניצרות סטייה שיניים, זה כנראה מפלגות שאתה התחברת למישהו שפרש מפלגה אחרת בצורה כזו או אחרת, זה אומר שכבר עכשיו אתה צריך גם לעשות ויתורים של כאילו כמה דברים שאתה רוצה לקדם כדי להגיע אליהם. וגם ממשיך את מה שהממשלה שלנו אומרת, שיש אנשים שלא מקבלים ייצוג ולא מגיעים לכנסת, כי אין להם את היכולת להתגבר על החסמים האלה, אבל גם פה שאני רואה את חברי הכנסת בצורה הרבה יותר שונה שמסתכל עליהם. אני חושב שברגע שהמדינה רוצה לקבוע משהו לאורך החיים שלנו, לחוקים שהיא חייבת לעשות את זה ברמה מוצדקת. למה? כי תחשבו על רמת הסמכויות של המדינה. מעבר לחוקים שקובעים על החירויות שלי והזכויות שלי, היא קובעת לצורך העניין, אני מחר יצא למלחמה בשביל על דברים שהמדינה חושבת עם מן החוקים וחשוב, היא קובעת על ההחלטות שלה מול מדינות חוץ שמחר יש לי אולי כאזרח אם אני נמצא במקומות כאלה ואחרים, וכל הדברים האלה מייצרים מסגרת שחושבים שהרמת הלגיטימציה והאמון של הציבור זה חלק כמה שיותר גבוהה, והיא כרגע בסטטוס קוו אנחנו חושבים שהיא לא מתקיימת. למה אנחנו חושבים שהיא לא מתקיימת? אומר א', תמיד יש לי מין תחושה של מצוא פנים אצל נבחרי הציבור שלי, איך שאני רואה את המייצגים ואיך אני רואה את המתנהגים, אני תמיד מרגיש שיש איזושהי מסגרת שהובילה אותם לשם, שהיא לאו דווקא הרצון לעשות מה שאני רוצה, מה שמקדם אותי, ובעצם תמיד מרגיש שיש לי חוק ביני לבין המחוקק, כי יש את החסמים שהוא צריך להתגבר עליהם, שאני מעולם לא היה לי הזדמנות להתמודד איתם. לי מעולם לא היה הזדמנות להיוולד בצד הנכון של המסיעה כדי למצוא את המקום הזה, ולי מעולם לא היה את הזדמנות למצוא את החברים הנכונים שהתחפו אותי שם. אז למה אנחנו חושבים שדווקא קריאות זה מה שמשנה? כי זה שמישהו קובע את זה שאתה הוא העברית די דוי, דו, סליחה, אני מקבל את הלגיטימציה הטובה יותר לחוקק חוקים, אוקיי? אנחנו חייבים להיות פה עם לגיטימציה מוכרדת על ההחלטות של הממשלה, ושלא יהיה כאילו איזושהי טענה להגיד שאנחנו חושבים שאולי אנחנו לא מוצאים פה את אותו אמון של ציבור ואותו סמכות הדברים האלה, כי כל ההחלטה פה היא מאוד מאוד קריטית על החיים של הפרט והסגרת שלו ביום יום. זה אומר שמי שקובע לה יוחד העם בעולם שלנו, והוא ראשון מן שווים. אנחנו חושבים שהיום במסגרת הזאת היא תגמר צריך להפעיל סנקציות ולקבוע החלטות. למה? שלוש סיבות. א', אנחנו חושבים שמי שקובע את ההחלטות לא הגיע לנקודה הזאת דרך אמצעים שלא משרתים את הרצון לבוחר, היינו ערך כאילו, לא יודע, בנט שהגיע לשם עם 8 מנדטים, והיה ראש הממשלה שפתאום קבע מה צריך לעשות, ופתאום הגיע למודת כוח דווקא בגלל משחקים פוליטיים. ב', בכל מקום אחר ששקר למשחק, אני צריך לעקוב אחריהם ואפשר לבדוק האם זה יתרחש. דווקא פה, שיש לי בקביעת חוקים ומדיניות שקובעים את כללי המשחק, אני חייב שמישהו קובע את כללי המשחק יהיה מישהו שאני לא חושב שיש מצוא פנים, ואני לא חושב שיש איזשהו דבר אחר שאתה מונע ממנו להגיע להחלטות האלה. דווקא מסגרת רנדומלית שפשוט אחד מתוך העם, אני מגיע למסגרות שמי שקובע את כללי המשחק הוא באמת מישהו שמוביל אותנו, כי אנחנו חושבים שאם השלטון שלנו הוא שלטון ציבורי, ואנחנו לא מניחים שיש פה איזה מונח שמוביל לנו, שאנחנו מסגרת שבה העם מקבל החלטות דרך דמוקרטיה ייצוגית, אנחנו צריכים שמי שמקבל את ההחלטות האלה הוא באמת מייצג את העם בצורה הטובה ביותר. וגימל, יש לי הרבה יותר אמון ציבורי מחכה כבר יש לנו מסוף פנים ואין לי הטיות פוליטיות ומרקים שלא משרתים את הציבור, אין לנו יותר תחושה שהמאבק הפוליטי הופך להיות אני לא רוצה שביבי יהיה בשלטון, אלא יותר המאבק הזה אני רוצה לקדם את הערכים שמשרתים אותי. לפני שנמשיך POI ביתני, לא הבנתי מה הבעיה. אם אני רוצה מישהו מהציבור היום, זכותי להצביע למישהו מהציבור שרץ על מצע של אני מהפריפריה ואני כמוכם ואני בעד השקופים. למה זה לא מתקיים היום? כי אני חושב שהם לא מצליחים להגיע למצב תוכלי להצביע עליהם, אוקיי? גם כשמגיע מישהו שרוצה לקדם דברים, בוא נגיד אדם מוכתר, החליטה לייצג את צעירים שאין להם דירות, אוקיי? אנחנו רואים איך מהר מאוד מאוד צריכה להיכנס לעבור את החסמי כניסה האלה. אם יש את הכסף או את היכולת להגיע למספר קריטריון מדוברת מספיק, אין את היכולת להתמודד עם 120 חברי כנסת שעושים הכל כדי לא לקדם את הערכים שלא משרתים אותם, ודוחקים אותה הצידה, עושים הקמפיין דלגיטימציה ולא משרתים אותה. גם אם יש מישהו שמקדם את הערכים שאת מאוד מאוד רוצה שיקדמו, במקרה הכי טוב צריך לוותר על רוב הערכים האלה כדי להצליח להתברג בליכוד, או להצליח להתברג באיזו מפלגה אחרת, שיהיה לו בסיכוי אפילו לקבל מושב ריאלי, כי בסופו של דבר אנחנו לא בטוחים כמה יש לו סיכוי להגיע למושבים האלה, כי אם מחר אני מפלגת הפריפריה, אנחנו בטוחים שיש לך סיכוי לבוא את החוץ החסימה. מהר היום אנחנו חושבים שהמשטר הולך להיות יותר טוב, שימו לב בין אחד אומרת, אני חושב שיש לנו אינטרסים בוחרים יותר טובים, ולהתאבד על זה, כי זה או עכשיו או גם לא, אנחנו חושבים שמה שמונע מהאנשים הכי טובים לעשות את ההחלטות הכי טובות כרגע, הם דווקא השליטה איך שהשליטה עובדת, אוקיי? אנחנו חושבים שבאגע שאין בחירות ויש פחות טובים פנימיים, יש הרבה יותר סיכוי שיתוף פעולה, אוקיי? אני לא מתנגד לליכוד כי ביבי הוא בן אדם מושחת, אלא אני לא מתנגד לליכוד או מוכן לשתף איתם פעולה, כי יש לנו ערכים יותר דומים פתאום, יש לנו פחות אלמנטים של אגו, כי אני כבר לא מנסה לשמור על הכיסא שלי ולהגיד שאני הכי טוב במשחקים האלה, יש הרבה יותר אחריותיות עכשיו, כי אני לא מנסה לשמור את הכוח שלי בצורה חזקה יותר, בעולם שבו אני לא יכול לייצר עצמי כוח בלתי מוגבל לזה. ובסופו של דבר אנחנו חושבים שאנחנו מסתכלים על הדברים האלה, אנחנו חושבים שאנחנו קוראים בשתי דברים. א', הלגיטימציה הרבה יותר חזקה אצלנו מוסברת למה כאילו אנחנו מסוגלים לקבל את ההחלטות האלה, ובאמת ההחלטות אנחנו מגיעים להם הרבה יותר טובות, ובגלל זה אנחנו חושבים פה לתמוך. למרחיבת האופוזיציה שהדברים יריב.
שומעים אותי? כן. טוב, 1, 2, 3, שתי נקודות בנאום שלי, אחת על יעילות, ואני אעשה מה שאף אחד בדיבייט לא תרח לעשות, ואשכרה אשכול את המטריקה לשיפוט של הדיבייט, ואסביר למה יעילות יותר חשובה מייצוגיות. 2, אני אדבר גם על ייצוגיות, והרי למה אנחנו מנצחים אותה סתם בשביל הקטע, אבל לפני כן, ממש טיפה ריבטלים. 1, הדר מוכתר לא הצליחה, לא כי אי אפשר להצליח בתור מיעוט. הדר מוכתר לא הצליחה כי פח אשפה. זה ממש טוב שלא כל מפלגה מצליחה לעבור את אחוז החסימה ושהציבור בוחר בידיים. איך אנחנו יודעים שיש אפשרות גם למיעוטים להשיג ייצוג היום, חוץ מזה שיש מפלגות מיעוט שעוברות את אחוז החסימה? א', יש פריימריז, אני לא חייבת בהכרח להצליח מחוץ למפלגה גדולה, אני יכולה לבחור אדם אחד שייצג אותי בתוך מפלגה קטנה, לכן יש לך דברים כמו ערבים במרץ או הומו בליכוד. 2, שריונים, זה ממש אינטרס של מפלגות גדולות לשריין חלק מהמקומות למישהו מהפריפריה, אחד מכל 5 חייב להיות ערבי במרץ, ייצוג אישה, דברים כאלה. זה אינטרס שלהם כי הם רוצים לפנות לקהל ממלכתי ולהשיג כמה שיותר ציבור ולהשיג את כזה identity politics שיצביעו להם. 3, אני באמת לא יודעת למה לכולם מגיע ייצוג. אם מישהו באמת מיעוט כזה קטן, כמו, לא יודעת, ממחת ממש אכפת לה מהבדואים, אני שמה נוראית, אבל זה ליגת הדיבייט הישראלית, אז אפשר לומר את זה. 120 חברי כנסת לא יכולים לייצג בהכרח לדמוגרפית 9 מיליון אנשים, סבבה? יש אנשים שלא יקבלו ייצוג. לא ברור לי למה זה רע אם הם מתי מיעוט, וסופו של דבר הדעות שלהם עדיין מקבלות ייצוג, דרך זה שיש הרבה אנשים שמסכימים איתם על מלא דברים בלי להיות מאותה אוכלוסייה. בואו נדבר על יעילות. קודם כל, 3 סיבות שיעילות זה הדבר שהכי חשוב בדיבייט וחשוב לי יותר מייצוגיות. א', זה קודם לוגית לייצוגיות. אם יש לי אדם שמייצג את דעותיי אבל לא יכול לקדם את הדעה שלי בפועל כי הוא לא משיג הסכמה עליהם, כי הוא לא מצליח להעביר חוקים בפרלמנט, וואלה, אין לי ייצוגיות אמיתית. יש לי מישהו שצועק את הדברים שאני רוצה לשמוע. 2, יעילות זה משהו שחשוב לכולם, בעוד ייצוגיות זה תמיד משהו שפוגע בחלק מהאנשים. למה? כי תמיד יהיה לך ציבור שלא מרוצה. אף פעם אין לך בחירות שבהן כולם מקבלים את מה שהם רוצים. למעשה בשיטה הישראלית שבה הדיבייט מתנהל, רוב האנשים לא מקבלים את מה שהם רוצים, כי זה לא דומה מפלגתי של חצי-חצי ואז 51% מול 49%. כבר שנים שלא הייתה לנו מפלגת שלטון שקיבלה יותר מרבע מסך הכל הקולות. רוב הציבור מאוכזב מהתוצאות של הייצוגיות. ולכן רוב הציבור לא מקבל את הייצוג שהוא רוצה. לעומת זאת, יעילות משפיעה על כולם, וזו נקודה שהיא חשובה. יש מלא דברים שהם בקונצנזוס. כולם רוצים שיעבור תקציב. כולם רוצים שיהיה תשתיות שיכולו לתפקד בצורה סבירה, תחבורה ציבורית שמביאה אותנו לעבודה בבוקר, אנשים שמקבלים קצבאות נכות. יש דברים שהם לא כזה במחלוקת, אבל צריך שנצליח להעביר אותם דרך יעילות. 3, השפעה יומיומית. רוב הדברים שהם סופר במחלוקת, הם גם לא הדברים הסופר יומיומיים, כן? אחת מכמה זמן אנחנו יוצאים למלחמה. אני יודעת, זה מרגיש נורא נפוץ פה, אבל אתה יודע מה יותר נפוץ? כמה פעמים ביום האוטובוסים מגיעים הביתה? כמה מיסים אני צריכה לשלם ביום-יום? אלה דברים שמשפיעים ברמה הרבה יותר יומיומית ומושפעים אך ורק במיומנות של אנשים שמייצגים אותנו. למה בעצם פוליטיקאים הרבה יותר טובים בלייצג את זה? כמה סיבות. 1, בואו נדבר על יועצים, כי אומרת לנו הממשלה, יועצים ייעצו להם והם יקשיבו להם כי הם לא סומכים על עצמם מספיק. א', דאנינג קרוגר קלאסי, רוב האנשים סומכים על עצמם יותר מדי. זה שהם לא מבינים לא אומר שהם יודעים שהם לא מבינים. בדרך כלל האפקט הוא הפוך. ככל שאני יודעת פחות על נושא מסוים, ככה אני יודעת פחות כמה אני לא יודעת, כי לא נחשפתי לכמות הדברים שאני לא מבינה בהם. ולכן רוב האנשים שתשאל אותם למי הם מצביעים חושבים שהם מומחים וצופים בזה מהצד ורואים איך פוליטיקאים נכשלים ויגידו לך שהם היו עושים את זה טוב יותר. והם לא מבינים כמה הדברים האלה קשים ולכן הם לא יקשיבו ליועצים. 2, אין אינטרס להקשיב ליועצים, כי אני לא צריכה להיבחר מחדש, אז לא שופטים אותי על כמה איכותית הבחירה שלי. 3, היועצים יגידו לי דברים סותרים, גם יביאו לי לוביסטים שיהיו מאוד מקצועיים ולכולם יהיה תואר דוקטור, שחלקם יגידו לי תעשי א', וחלקם יגידו לי תעשי ב'. איך אני אדע למי להקשיב? פוליטיקאי שעובד הרבה שנים בתחום, כבר מכיר את האנשים בתחום, יודע מי אמין, מי מייצג אינטרס, מי מנסה למרוח אותי, יש לו קצת ניסיון משל עצמו והוא מבין בזה. אדם שצריך להקשיב ליועצים לא יודע לאיזה מהיועצים שאומרים דברים סותרים להקשיב. 2, דיפלומטיה. ממחד עושה לנו קונסשן שאני יותר טובה בדיפלומטיה ובדברים שקשורים באשכרה פוליטיקה. איפה לעמוד על אחוריות ואיפה להתפשר? איך לשכנע אנשים בפרלמנט בדעתי? איך להעביר החלטה לעם, כי לפעמים החלטה היא טובה, אבל היא לא תעבוד אם העם לא מסכים איתה. למשל, אולי סגר זה רעיון מצוין אם כולם יישארו בסגר, אבל אם אנשים לא ישתפו פעולה עם הסגר, אז הוא לא יעבוד. אני צריכה לדעת את זה, אני צריכה הבנה לא רק במה חכם, אלא במה העם ישתף איתו פעולה, ואיך להסביר את זה לעם כך שהוא ישתף פעולה. אלה מלא דברים שלפוליטיקאי יש ניסיון בהם, ולאדם מן השורה אין ניסיון בהם. ולכן הוא לא יצליח להעביר החלטות. ואם כבר, אם יש מישהו או שני אנשים בודדים שאולי יש להם ניסיון, כי אולי הם הגיעו מרקע של דיבייט או משפטים או whatever, לא יודעת מה, והם יודעים יותר טוב איך לשכנע אנשים, או אז אנחנו ניתן להם כוח לא פרופורציוני בפרלמנט, כי הם יהיו היחידים שידעו איך להניע דברים, וזה יפגע הרבה יותר ברצון הרוב.
שלוש, משילות, אין משמעת מפלגתית, אין אינטרס מובנה בשיתוף פעולה עם אנשים שלא חלק ממפלגה שלי, אין תכנון טווח ארוך, אין קונסיסטנטיות של העובדה שאני יכולה להישאר באותו מקום במשך הרבה מאוד שנים כי אני מבונה קריירה, אין אמון לא של השוק ולא של מדינות אחרות בזה שמשהו שאני מחליטה היום יישאר נכון גם מחר, כי הם יודעים שראש הממשלה מתחלף כל ארבע שנים לכל היותר, ולכן השוק לא חותם איתי על עסקאות טווח ארוך, ולכן אי אפשר להעביר כלום. בואו נדבר על ייצוגיות, אבל לפני כן חצי ראשון, שוט. להיות יעילים בהחלטות פופוליסטיות זה לא באמת שווה. אנחנו חושבים שפוליטיקאים כבולים להבטחות שצברו במשך 20 שנה בפוליטיקה, לא יכולים להודות שטעו. אוקיי, תודה. א', רוב ההחלטות הן לא החלטות פופוליסטיות. כמו שאמרתי, רוב ההחלטות זה מלא דברים שהם באמת בקונצנזוס. אין יותר מדי מחלוקת לגבי השאלה האם זה רעיון טוב או רע שיעבור תקציב. שתיים, וואלה, אפילו אם יש החלטות פופוליסטיות, אני מעדיפה החלטה פופוליסטית שתעבור מאשר שום החלטה שתעבור. החלטה שלא עוברת אומרת שהשוק אין לו שום אמון במה שהולך לקרות, ולכן גם הדברים שמסביב למדינה, ולא רק המדינה עצמה, לא יכולים להתקדם כמו שצריך, כי אני לא יכולה לצפות כמה תקציב אני אקבל בשנה הבאה בתור עמותה חברתית. אני מעדיפה שלכל הפחות תהיה צפיות מסוימת. בואו נדבר על ייצוגיות. א', אני אגיד משהו שהוא אמור לא טריוויאלי, אבל אידיאולוגיה וצבע עור זה לא אותו דבר. הנה זרקת אינטואיציה נורא פשוטה. אני לא יכולה לדבר בשם ערבים, אבל בואו אני אדבר שנייה בשם נשים. מי מייצג אותי יותר? גבר שתומך בזכותי לעבור הפלה, גבר שתומך בחוקים נגד אפליה, או אישה שתומכת בהדרת נשים? וואלה, יש לנו מספיק נשים חרדיות שלא ייצגו אותי, ומספיק גברים שכן ייצגו אותי. לכן, עצם העובדה שדמוגרפית אולי נקבל דרך חוק המספרים הגדולים ייצוג של יותר אוכלוסיות, לא אומר שהם באמת ייצגו את האידיאולוגיה שלי, כמו שקורה כשאני מצביעה על האידיאולוגיה שלי. שימו לב, אנשים בוחרים להצביע או לא. אם כיום רוב הפוליטיקאים הם גברים יהודים, זה כי העם רצה אותם. מלא ערבים מצביעים מרץ, כי הם סומכים עליהם יותר משהם סומכים על מפלגות ערביות בישראל, וזו זכותם, וזה תעדוף לגיטימי. שתיים, עצימות תעדופים. יש לי מלא דברים שונים שאני צריכה לבחור ביניהם, נכון? יש ביטחון, כלכלה, התמודדות עם משבר הקורונה, whatever. אני לא יכולה להצביע על הכל, אז אני בוחרת מה חשוב לי יותר, ומחליטה לפי זה למה להצביע. נגיד, אני ימין כלכלי ושמאל מדיני, למה אני מצביעה בישראל? אני צריכה לבחור, כי זה תמיד יהיה טרייד-אוף. כאשר בוחרים בשבילי אנשים אקראיים מן העם, אני לא יכולה לשקף באמת מה חשוב לי יותר. לעומת זאת, כשאני מצביעה, אני יכולה לשקף את זה, וככה המפלגות שמייצגות את האינטרסים שלי אישית יכולות להילחם ולהגיד, אני אתפשר על כל דבר אחר, אבל לזה אני אלחם בשבילך. שלוש, השאלה מי בוחר להצביע מלכתחילה היא גם חלק מייצוגיות. זה שהרבה מאוד אנשים בוחרים לא להצביע, זו בחירה. או שזה אומר שלא אכפת להם מספיק, ואז אני ממש בבא עם זה שלא מייצגים אותם, כנראה שזה באמת פחות חשוב להם, ואני מעדיפה לייצג יותר את אלה שחשוב להם יותר, או שזה אמירה בשבילם, למה שאני אכריח ערבים להיות מיוצגים אם הם לא תומכים בקיום המוסד המדיני ולא רוצים ייצוג בתוך המוסד הזה? מכל הסיבות האלה, שמחה להתנגד להצעה. מודה למרכיבת הפוזיציה הנאומה, ואני שמח לקרוא לסכם ממשלה, כדי לסכם את קייס הממשלה, תהיו תהיו. שומעים אותי? בבקשה, שומעים. אוקיי. שלוש, ארבע. וגם לי שתי שאלות גדולות, אחת זה הלגיטימציה, השני זה אשכרה המימוש, יותר נכון איפה אני מקבל משילות ויציבות יותר טובה. אבל קודם כל אני צריך להתמודד, בגלל שמה שאנחנו קיבלנו מהפוזיציה השנייה זה שני דברים. אחד, ניסיון לתעדף את הביצועי על פני הלגיטימציה. כמה דברים למה הדבר הזה לא נכון, ואז נתמודד ספציפית מהקייס הלגיטימי שניים. גם זה לא נכון, הנה זה כאן. אנחנו מניחים שכל עוד אנחנו לא משתמשים בדמוקרטיה מתגוננת, זאת אומרת, מציעים דברים מאוד מאוד ספציפיים מהמשחק כדי לא לפגוע בשאר האנשים, אנחנו לא יודעים יותר מדי לצפות מה באמת יעבוד ומה לא יעבוד. זה הקטע של דמוקרטיה וזה גם הקייס של ליאור אמר. כל אדם יכול להצביע בגלל שאנחנו מאמינים שאין לנו דבר שהוא אבסולוטית נכון או לא נכון לגבי חזון, חוץ מדברים שפוגעים בערכים הבסיסיים שמאפשרים את המשחק הדמוקרטי עצמו, וזה הקריטריון הזה הוא מאוד מאוד גבוה, וכל אדם יכול ללכת וגם להיבחר. מה זה אומר? זה אומר שבעולם שבו אנחנו לא יודעים מה הדבר הטוב ביותר, הגבול שלנו הוא לא מה הטופ של הטופ, אלא לוודא שאנחנו לא עושים את הדבר הגרוע, שאנחנו לא יורדים עם סף תחתון מאוד מאוד גדול. למה זה חשוב? כי זה אומר שהביצוע אף פעם לא באמת יכול להיות מעל עצם העובדה שיש אנשים שאנחנו הסכמנו להם לשחק את המשחק עצמו. כל פעם שאנחנו שואלים את עצמנו האם רעיון טוב או לא טוב, אנחנו קודם, אנחנו בתוך הרעיון עצמו שואלים את עצמנו האם האנשים שקיבלו את הכוח לעשות אותו, האם לגיטימי לבוא ולהכניס אותם כן או לא.
בסופו של דבר אנחנו אומרים שאין כאן שאלה של האם הדבר הוא הטוב ביותר או כמעט הטוב ביותר או דברים כאלו. כל הדברים האלו נשאלים במשחק, כי אנחנו לא יכולים לשפוט אותם. בדמוקרטיה אנחנו רק יכולים לשאול האם התהליך שהוביל אותנו לקבל את ההחלטה הזו זה הליך תקין, ולכן אנחנו יכולים לעמוד מאחוריו או לא. ולכן הייצוגיות, אחד הקריטריונים העיקריים ביותר לזה שהמהלך עצמו נעשה בצורה טובה, קודם לביצוע, או איך שהם לא אומרים בביצוע. אבל בכל זאת כן היה לנו איזושהי אמירה לתוך השאלה של הייצוגיות, והם אמרו, רגע רגע, אני יכול היום להצביע למי שאני רוצה, ועל זה הם אומרים דבר ראשון, יש לי את השריונים, ועל זה אנחנו אומרים נורא והיום, זה מפלגה גדולה שלוקחת בן אדם ספציפי, שלא יכול לממש את העמדות שהוא רוצה, בגלל שהוא תלוי עדיין בהסכם הקואליציוני ובתוך המפלגה עצמו, זה ליטרלי הבעיה של אנשים שהם טוקנים ולא באמת יכולים לעקוף את המשחק הקואליציוני ואת המשחק הפוליטי. שתיים, פריימריז, ועל זה אנחנו אומרים, בדיוק זה המקום שבו אני לא יכול להתחבר אליו דווקא למפלגה הספציפית הזו, אין לי בדיוק את האנשים שממשים את זה, ושוב, זה שאני נכנסתי בן אדם לא אומר שהעמדות של הבן אדם יבואו לידי ביטוי. ולכן אנחנו אומרים שבנקודת הלגיטימציה, אופ 2, עדיין עומדים בשלב של להכניס את הבן אדם, ולא מה קורה ברגע שהבן אדם נמצא ומה הוא יכול לעשות עם השוק עצמו. אנחנו אומרים שהסיכוי להכניס אנשים עם שוק עמדות יותר רחב, והיכולת לממש את שוק העמדות הרבה יותר רחב, הוא הרבה יותר גדול ברגע שאין לנו את החסמים של המשחק הקואליציוני ואת החסמים של משחק הבחירות, ולכן הלגיטימציה היא הרבה יותר גדולה שם, והתקיפה שלהם לא באמת מתמודדת. אחר כך הם באים ומדברים על על המשחק הפוליטי, אבל לפני כן רגע, מה אנחנו הוספנו בתוך הקלש הלגיטימי, חוץ מכל הריבטלים המאוד מאוד טובים הללו. אנחנו הוספנו למה אנחנו דווקא צריכים את הרנדום, למה אנחנו דווקא צריכים את מן העם. ושימו לב איך זה פותר לנו את רוב הבעיות שאנחנו קיבלנו מהאופוזיציה הראשונה. בגלל שהם, ממשלה הראשונה אני חושב, כי אופוזיציה הראשונה באים ואומרים, אנחנו לא באמת מקבלים את האנשים וכהנה וכהנה. אנחנו הסברנו לכם שמה שאנחנו צריכים זה עמדות שאנשים יכולים לבוא ולחלוק אותם, ורוב הסיכויים זה שאנשים יכולים לבוא ולממש אותם. ברגע שאנחנו נותנים לאנשים כוח להגדיר את חוקי המשחק, לא במקום שבו אפשר לדבר על זה כמו מערכת המשפט, שבה בן אדם או ביצע או לא ביצע, אלא ממש מחליט את החוקים עבור כל שאר האנשים, אנחנו חייבים שהבן אדם הזה, אני אאמין לו, אני אתייחס אליו ויהיה לו את הלגיטימציה. המקום הזה זה רק אם הבן אדם הזה הוא כמוני, וזה בדיוק המנגנונים שליאור נתן לנו שהם שונים. המנגנונים הם בכך שהבן אדם רנדום אומר שאני לא חושב שהוא מסוכנים. אני יכול לדמיין את עצמי בתור הבן אדם הזה, אני יכול לדמיין את עצמי בתור הבן אדם הבא. אני יותר מבין את הדברים שהשפיעו עליו, או יותר קל לו לשכנע אותי. אני לא חושב שיש משחקים פוליטיים שמפילים אותי פה. אני לא חושב שיש השפעה יותר משמעותית של לוביזם, שזה מה שקורה במקום האחר, בגלל שאנשים נכנסים לא כדי להישאר לאורך זמן, הם לא שם כדי לשמר על הכוח שלהם. הם שם רק עם הדעות הספציפיות שמספיק חשובות להם, כדי לנסות להשיג, וזה חשוב ליאור, רוב בתוך שאר חברי הכנסת, שאני עדיין חייב להשיג את זה, ושמספיק אנשים עשו את זה, אני מקבל דבר שהוא לגיטימי. הדבר השני זה, זה מכניס לי את המאה, ובגלל שאנחנו חושבים שחייבת להיות התערבות, אבל אנחנו לא יודעים איזו התערבות טובה כדי לפתור את הבעיה הזו, שאין לנו את הייצוג האמיתי של הדעות, הדרך היחידה לעשות זה רנדום. אין לנו ברירה, זה הדבר היחידי שהוא ללא מסוכנים, זה הדבר היחידי שלא מייצר אפליות אחרות, משחק אחר, ולכן זה הדבר שמצדיק את הניואנס הספציפי של המושן הזה. בית ראשון, כן. במערכת כרגע של הבחירות יש סינון מאוד טוב של עמדות נורא קיצוניות. אף חבר כנסת שאומר מוות לג'ינג'ים לא ייכנס אף פעם, כי הוא מפחיד מצביעים. הבנו. הבעיה שלנו זה לא דעות קיצוניות, הבעיה שלנו זה שמראש לא נכנסים שוק הדעות שאמור להיות מיוצג בעם ומראה את העם. אנחנו חושבים שדעות קיצוניות בשני העולמות הם די פרינג', כי הם לאו דווקא הצליחו להשיג כוח משמעותי. אם כבר בעולם שבו יש לי מפלגות שתלויות במשחק קואליציוני ויש לי ראש ממשלה, סביר להניח שהוא יכשיר יותר מפלגות קיצוניות, למרות שזה נשמע הזוי ואף אחד לא הסכים לזה, רק כדי שהוא יוכל לשמור על הכוח הפוליטי שלו ואפילו יעבוד עבורם. זה כבר יותר דבר אצלך. בואו נדבר על המימוש עצמו, בגלל שכאן אנחנו באים ואנחנו אומרים, בגלל שאנחנו, זה המנגנון של יואר הסביר, בגלל שאנחנו נמצאים רק לפעם אחת ואנחנו יכולים רק לדבר על העמדות שלנו, אז דברים שהיום היו יכולים להיות ממש סבבה, אבל לא עוברים בגלל משחקים קואליציוניים, כי עמדות מחר כן יעברו. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהמימוש של עמדות הרבה יותר טוב בתוך המשחק הפוליטי, וזה אומר גם שיש פחות סיכוי להפיל את הממשלה, כי יש לנו פחות את המשחק הפוליטי. זאת אומרת, משילות יותר גדולה והחזקה יותר גדולה. ומה בית שני בא ואומר לנו? אבל רגע, הפוליטיקאים הם הרבה יותר טובים. ואנחנו אומרים, א',
אם כולם לא פוליטיקאים, אז הרף הוא הרבה יותר תחתון, ואני צריך אנשים שפשוט ידברו עם אחד העם, ובגלל שכולם עושים את זה, סביר להניח שיהיה מניע אותנו. דיבייטורים, נו באמת, איזה בן אדם מקשיב לכם בעולם האמיתי, תגידו לי עבר, אוקיי? זה לא באמת עובד בעולם האמיתי, ועדיין אני צריך להשיג רוב. ודבר אחרון, אנחנו עומדים, אני צריך לשכנע את הציבור שתת פעולה, וזה הניתוח של יור אומר, דווקא בגלל שהציבור לא חושב שיש לנו את הכוחות שנגדנו, דווקא בגלל שמאמינים לנו יותר כי אני אחד מהעם ולא עובד בלוביסטים, דווקא בגלל שהממשלה עכשיו יודעת שצריכה לשכנע אנשים, זה פשוט מציגה להם נתונים לדברים שחשובים להם, סביר להניח שהם ידעו לשכנע מספיק טוב את העם, וגם אין כוחות שבאים ואומרים, הם נורא והיום לא משנה מה, למה בגלל שהם לא ביבי. המשחק הרבה יותר בריא, הרבה יותר מושל, ומכיל את הלגיטימציה לקיים את שוק הדבר. ברב, בכל מקרה מודה לך מאוד, תודה רבה, ואני שמח לקרוא למסכם הפוליטיסט ולסכם את הקייס, את הדיבייט, יר היר. כן, אני רק שם שעון. אוקיי, אני הולך להתחיל בעוד 3, 2, אוקיי, לפני שאני מתחיל, לא נעשה כמה ריבת אלים צרים לכל מיני ניסיונות שהיו, כדי, שהיו לנסות להוריד את הכוח, את מה שאנחנו אמרנו. אז בואו נתחיל מזה שאמרנו, אוי, לא, אנשים שמשוריינים, גם הם טוקנים, נגיד אם אני אמר אוחנה בליכוד, אז בגלל שאני להט"ב אני שומע. אז בואו נדבר רגע על מה זה בכלל אומר לי משוריין. אני לא סתם משוריין. בגלל שאני אסכים בכלל להיות משוריין, אני צריך לקבל תמות הדבר הזה משהו. זה אומר שיש לי את הכוח להגיד, אם אתם רוצים שאני אהיה שוריין בליכוד ויצג עבורכם, יהיה בשבילכם טוקן של המפלגה של הקהילה הלהט"בית, לפחות תעבירו כל מיני תקציבים שאני רוצה שתעבירו בשביל הקהילה הלהט"בית. ככה למשל, אמיר אוחנה הצליח להעביר תקציבים לכל מיני בתים, בתי מחסה לקהילות להט"בית. עכשיו, הדבר הזה הוא ממנו לא קומפרטיבי, משום שגם בסיטואציה שבה הטוקן הזה נבחר באופן רנדומלי, אוקיי, עכשיו אני להט"ב רנדומלי אחד מתוך 120, אז א', גם לא הוכח שיש לי שום כוח להעביר משהו, או שאני יותר מאשר טוקן, ובית, אין לי שום לברג' גם בסיטואציה הזאת, כי נבחרתי רנדומלית ואני לא יכול להשפיע על אף אחד. לעומת זאת, אם אני אמיר אוחנה בליכוד, אני יכול להגיד, כדי ששריינו אותי, לפחות תעשו משהו שאני והקהילה שלי רוצים. עכשיו, לפני זה עוד כמה ריבטלים למה שנאמר, נאמר לנו ש... בדמוקרטיה אי אפשר לשאול אם משהו נכון אובייקטיבית, מה, כאילו ליטרלי, אם אני ראש ממשלה שמכחיש קורונה, כאילו, זה לא רע אובייקטיבית, שלא עשיתי כלום נגד הקורונה, והאזרחים שלי מתים, כאילו, אם אין תחבץ במדינה, או שאין תחבץ בעיר מסוימת, זה לא רע ברמה אובייקטיבית, אם אי אפשר להעביר תקציב, ועכשיו סבתא לא יכולה לקבל את הקצפת זקנה שלה, בגלל שפשוט מלא פוליטיקאים לא מסוגלים, או מלא אנשים רנדומליים לא מסוגלים להעביר תקציב, האם זה לא רע אובייקטיבית? אנחנו לא מסכים, אנחנו חושבים שיש הרבה דברים רעים אובייקטיבית, יש, חוץ מזה שהם רעים אובייקטיבית, יש עליהם הסכמה רחבה. הדברים שאנחנו שנמצאים במחלוקת בינינו הם דברים מאוד מאוד מעטים, זה מאוד מאוד קטן מכל הדברים, זה כאילו כמה ויכוחים גדולים, כמה ויכוחים שיש לנו. לעומת זאת, רוב הדברים שאנחנו בכלל, שהפוליטיקאים מתעסקים איתם, הם לא דברים שנמצאים במחלוקת, הדברים שמתעסקים איתם בוועדות, באופן יומיומי, החלטות שמתקבלות כל יום בעשרות, אלה דברים שאין להם מחלוקת, למעשה יש להם שיתוף פעולה בין מפלגתי, לדברים כמו בניית מקלטים לנשים מוכות, בניית בתי ספר במקומות שאין בהם בתי ספר, קידום של הפריפריה, זה דברים שנמצאים בכל המצעים של כל המפלגות. אם תשבו את המצעים של כל המפלגות, אתם תראו ש-90% מהם זה ליטרלי אותו מצע, כולם נגד יוקר המחיה. יש הסכמה אובייקטיבית של כל, של כמעט, של 90% מהאזרחים, על 90% מהדברים. וזאת בדיוק הסיבה שאנחנו חושבים שהיעילות היא הדבר הכי חשוב בדיבייט הזה, כי זה משפיע על כל כך הרבה יותר אנשים, כמו שהדר הסבירה, עם כל כך הרבה ניתוחים שהיו קודם. אני אגיד כמה מהם, שזה משרת את כולם, כמו שאמרתי, שזה לא פוגע בצד שלם שלא מסכים איתי. אם אני עושה משהו שהוא טוב לייצוגיות, אז בהכרח זה פוגע באנשים של... שאותם אני לא מייצג באמצעות הפוליסי הספציפי הזה, לעומת יעילות ש-90% מהאנשים מסכים על 90% מהדברים שהם תורמים לכולם. זה גם דברים שכאמור הם יומיומיים, אני נתקל בהם יום-יום, אני כל יום צריך את האוטובוס שלי בחוץ, אני כל יום צריך שתהיה משטרה, אני כל יום צריך שיתפלו בבעיות היומיומיות שלי שיש עליהם, על כולם הסכמה. אז זאת הסיבה שאנחנו חושבים שהקלש המרכזי הוא ייצוגיות. עכשיו בוא נעבור, רגע, מה עם הקלשים בכלל שיש לנו בדיבייט הזה? אז קודם כל, יש את הקלש של ייצוגיות ויש את הקלש של יעילות. אז כמו שהסברתי עכשיו, יעילות זה כמובן הקלש הכי חשוב בדיבייט הזה. אבל מעבר לזה, אנחנו חושבים שאנחנו מנצחים גם בתוך הקלש של ייצוגיות. כי נאמר לנו,
קיבלנו כל מיני ניתוחים, גם עם M1, גם עם M2, גם עם M1 על ייצוגיות. אבל הסברנו לכם למה, קודם כל הסברנו לכם למה הניתוחים של M2 הם לא עובדים. זאת מכמה סיבות. קודם כל, כשוב, כאמור, יש לנו שריונים, יש לנו פוליטיקאים שנמצאים בתוך המפלגה ויכולים להשפיע מתוך מפלגה על דברים כאלה. לא לכולם, כמו שאמרנו, מגיע ייצוג. באופן כללי, אנחנו מסתכלים על האוכלוסייה שהם מדברים שצריך לתת לה ייצוג, אז אנחנו אומרים, אוקיי, יש 30% מהאוכלוסייה בערך שלא מצביעים בבחירות, וזה טוב שלא מצביעים בבחירות. הדרך הכי טובה לייצג אותם זה שהם לא יהיו מיוצגים, כי הם לא רוצים להיות מיוצגים. הם תיעדפו משהו אחר. על פני זה, אז 30% מהאוכלוסייה לא מיוצגים גם ככה בשיטה שלכם, וה-70% האחרים אנחנו גם חושבים שהם מיוצגים יותר טוב, כאשר אתם עושים את זה לפי השיטה שלנו, כי אנחנו חושבים שייצגיות היא ייצגיות לפי דעות, ולא לפי, אוקיי, האם אתה מתאים לאותה אוכלוסייה שאני מתאים, או האם אתה טוקן שלי שנמצא באיזשהו באחד מתוך 120 חברים, שבמקרה של אותם מהפילים שלי, אנחנו חושבים שמה שמשנה לנו זה שאתה תפעל בדרכים שבהם אנחנו רוצים שאתה תפעל, אני כאוכלוסייה רוצה שאתה תעשה את הדברים שלי חשוב כאוכלוסייה, ואת הדברים האלה, כמו שהדר הסבירה מצוין, זה, את הדברים האלה אפשר להשיג רק בשיטה שלנו. אנחנו גם חושבים שהעניין הזה של עצימות תעדופים הוא הרבה הרבה יותר חשוב. הרבה יותר חשוב לי, כנגיד, לצורך העניין, אם אני אוכלוסיית מיעוט, הרבה יותר חשוב לי שאתם תעשו את הדבר הספציפי שהאוכלוסייה שלי צריכה, הדבר הספציפי שהוא מאוד מאוד בוער בי, הדבר הספציפי שאני מאוד מאוד רוצה, ושאתם תעשו את הכמה דברים שלא כזה אכפת לי, אבל בתכלס אני מסכים איתם עם כאילו כמה אנשים, ולכן הם אלה שאהבו. העצימות של התעדוף שלי היא גם משהו שמשמעותי מאוד בייצוג שלי, ולא רק העובדה שספציפית הדברים שבמקרה האנשים שנבחרו הם דומים לי בהם, אז הם אלה שיוצגו מבחינת הדברים שבכלל נמצאים במחלוקת. לפני שאני ממשיך, POI. הקייס שלכם לא קומפרטיבי. אצלכם הראינו למה שיתופי פעולה לא קורים, ולכן ההחלטות ש-80% מהציבור מסכימים עליהם לא עוברות כמו תקציב או מקלטים. אצלנו, כשכל העולם אומר לך שאתה לא יודע כלום, ואתה חייב לשתף פעולה עם אנשים כדי להעביר את ההחלטות האלה, זה השלב שההחלטות היעילות ששקלתם אשכרה קורות. אז הסברנו למה זה לא נכון, הסברנו למה זה לא נכון מכמה סיבות, קודם כל הסברנו למה לא הולך להיות שיתוף פעולה עם פקידים, בגלל שאני אחזור למה שהדר באופן ספציפי אמרה, שהולך להיות לנו, אנחנו לא הולכים להקשיב לפקידים האלה, כי אנחנו מאמינים באופן שגוי הרבה פעמים שאנחנו צודקים, למרות שככל שיש לנו פחות ידע, אנחנו חושבים שיש לנו יותר ידע ואנחנו יותר מבינים, אנחנו חושבים שפקידים הרבה פעמים סותרים אחד את השני, ייתנו לנו דברים שונים, אנחנו חושבים שיש לוביזם בתוך העולם הפקידותי שיכול להשפיע עלינו לרעה, ולכן מכל הסיבות אנחנו לא הולכים להקשיב לפקידים. אבל לעומת זאת, אנחנו בתור פוליטיקאים, שכמו שהדר הסבירה, אנחנו יעילים, אנחנו יודעים איך המערכת עובדת, אנחנו משתפים פעולה. גם היום זה קורה, כאילו להגיד, אוקיי, פוליטיקאים לא משתפים פעולה בכלל, זה להתעלם מהעובדה שרוב ההחלטות בכנסת מתבצעות בוועדות, ובוועדות האלה יש הסכמות, וההסכמות האלה קורות באופן יומיומי, באופן רב מפלגתי. כל המפלגות עושות, כאילו, הרבה חברי כנסת מהרבה מפלגות, מתאחדים יחדיו כדי להעביר איזשהו משהו שכולם מסכימים עליו. העובדה שנפתח בית ספר במקום מסוים, זה גם תוצאה של הסכמה רב מפלגתית, שבמקום שבו אין בית ספר צריך להיות בית ספר, ולכן אנחנו לא חושבים שזה ניתוח שהוא, שזו תקיפה שהיא בכלל נכונה. מה עוד יש לי? קלוזינג. זהו עיקר, אנחנו חושבים ששוב, אנחנו חושבים שהאופן שבו אנחנו מצליחים את הדיבייט הזה, זה קודם כל באמצעות זה שאנחנו ענינו באופן מצוין ל-M2 והסברנו למה התקיפות שלהם אותנו והניתוחים שלהם אינם עומדים. אנחנו הסברנו למה אנחנו ספציפית מנצחים את הייצוגיות, נתנו לכם את הדברים המסוימים שהם רלוונטיים באופן מיוחד בייצוגיות, שזה העצימות של העדפות, העובדה שאנחנו רוצים לייצג גם אוכלוסייה שהיא לא מיוצגת, העובדה שאנחנו רוצים ייצוגיות לפי דעות ולא רק לפי העובדה שמישהו במקרה חלק מאותה אוכלוסייה כמוני. ושתיים, הסברנו לכם שהקלש של יעילות הוא הרבה הרבה יותר חשוב מהקלש של ייצוג באופן כללי, שגם אותו ניצחנו, כלומר ניצחנו גם על היעילות וגם את המטריקה שהייתה לנו מקבוצות אחרות. מהסיבה הזאת, בבקשה תתנגדו.